ערב טוב חברים, ברוכים הבאים לקבוצת ג'נסיס, מוסר חופש ומשפחה. הערב אנחנו פעם נוספת עם צבי שלם, והערב הוא ירצה לנו על הנושא של פדגוגיה ביקורתית. אז בבקשה צבי, הבמה שלך. אוקיי, תודה שהזמנתם אותי. מעניין שאתם אומרים שאתם אנרכו-קפיטליסטים, אבל יש לכם עדיין משפחה בשם של הקבוצה, אז זה לא אנרכיזם מוחלט. לא, נדבר על זה בהזדמנות, אבל אנרכיזם לא סותר משפחה. אוקיי, מצוין, אז כנראה יש תפיסות שונות. סבבה. אבל הייתי כל עוד... רגע, עכשיו, בואו נתקדם עם ההרצאה, תודה. אוקיי, בסדר, טוב. אז מרקסיזם בחינוך, אני רק נזכיר עקרון מאוד בסיסי שדיברנו עליו בהרצאה הקודמת, בעצם על הרעיון הזה, שנקרא אתוס רמות התודעה בעצם. אתוס רמות התודעה, אז זו תפיסה של קבוצה מסוימת שחושבת שיש לה תודעה עליונה על שאר האוכלוסייה, כי יש לה ידע נסתר, יכול לבוא במגוון דרכים, על בסיס הם חושבים שהם היפר-רציונליים, חושבים שיש להם ידע נסתר מיסטי, חושבים שהם יודעים איך נוצר ידע בחברה ורק הם יודעים, חושבים שהם מומחים לדיאלקטיקה, לא משנה מה, יש להם איזושהי רציונליזציה לזה שהם ברמת תודעה שמעל האחרים. ולכן הם צריכים, חובתם המוסרית היא לנהל את החברה, ומה שמפריע להם זה המבנה החברתי הקיים, לכן אותו הם צריכים לפרק. ראינו איך זה, הרעיון הזה התגלגל בעצם כבר מאפלטון, ואז הוגים נוספים שנגענו בהם. אוקיי, אז כדי לפרק את החברה, גם לפרק את המבנה הקיים וגם להעביר כוח לאליטה, לקבוצה שרוצה להיות האליטה, אחד התחומים שטבעי לרצות להשתלט עליו הוא החינוך. יש בדיחה כזאת ששאלו, לא יודע אם זה בדיחה, אבל סיפור, שאלו איזה שודד בנק, תגיד, למה שדדת את הבנק? אז הוא אמר, מה? כי שם נמצא הכסף. אז למה להשתלט על תחום החינוך? כי אם אתה שולט על החינוך, אז אתה יכול לעצב את החברה. אז האתוס, רמות התודעה היום, בא לידי ביטוי בעיקר דרך המרקסיזם, והתפיסה הזאת לבשה, מתגעת עצמה בטרמינולוגיה חינוכית, ונכנסה לתחום החינוך. אז על זה אנחנו מדברים עכשיו, וכמה שאתם חושבים שהמצב גרוע, הוא כנראה יותר גרוע מזה. גם בעולם, כאילו לאן הדבר הזה הולך בעולם, וגם בארץ. כמה מזה כבר חדר לארץ. אוקיי. אז פה יש מין תמונה שרואים את הרצל בגרפיטי עקמומי כזה, לא תמונה מחמיאה של הרצל, הוא נראה סתום עין גם. אז זאת בעצם תמונה, זה חלק מתמונת שער, מחקר, כביכול מחקר, של האקדמיה הלאומית הישראלית למדעים. הכותרת של המאמר הזה זה קווים מנחים להערכה של ערכים. זה משהו כזה, בטח נראה את זה. אז כבר בתמונה, ובתמונות הנוספות במאמר הזה, ממש רואים, כאילו נותנים לנו המחשה ויזואלית של הפירוק. שזה דווקא עוזר לנו כאילו להבין מה הם בעצם עושים. אז, וזה כבר אצלנו באקדמיה הישראלית הלאומית למדעים, שאמורה לדאוג למדע לפי השם, אבל הם בעצם מקדמים את האג'נדה. לא יודע עד כמה כולם בוועדה הזאת, או מי שעשה את המאמר הזה, מבינים מה הם עושים, חלק מבינים יותר, חלק פחות, חלק תופסים את הטמפרמנט של הפירוק, אבל חלק ממש יודעים מה הם עושים. רואים ממש את הטרמינולוגיה של המרקסיזם מחול. אוקיי,
אז יש לנו ספר שנקרא The Critical Turn in Education. זה ספר שכתב מרקסיסט, אייזק גצמן. התת כותרת זה From Marxist Critique to Post-Structuralist Feminism to Critical Theories of Race. כלומר, הספר הזה בעצם, המרקסיסט מתאר איך המרקסיזם חדר למערכת החינוך, והוא מתאר את הכלים של פמיניזם ותיאוריית הגזע. כלומר, המרקסיזם, על פי המרקסיסטים עצמם, הם מבינים שהם משתמשים בתחומים האלה של מגדר וגזע כדי לחדור פנימה, לתוך מערכת החינוך. עכשיו, הספר גם מצטט ספר קודם, בואו נביא את זה מהספר שנקרא Marxism in the United States, הספר הוא בעד Marxism in the United States, ומצטטים משם, To quote the question, where did all the 60s radicals go? The most accurate answer, noted Paul Bull, 1991, in his classic Marxism in the United States, would be neither to the religious cults nor to yuppidom, but to the classroom. כלומר, הרדיקלים הבעירו צמיגים ברחובות משנות ה-60, לא הלך, חשבו שהם יעשו איזו מהפכה גדולה, לא הלך, אנשים לא אהבו את זה, אז הם לא נכנסנו לכתות ולא למין יפידם, מה זה, חיים בורגנים כאלה נראה לי, אני זוכר בדיוק את המשמעות של המושג, אבל לאן הם הלכו? אל הכיתה. קודם כל למכללות ההוראה. קודם השתלטו על מכללות ההוראה, ואז דרך זה על המורים, ואז דרך זה על המערכת החינוך. אוקיי, אז אחרי 50 שנה, בעצם הדבר הזה קורה משנות ה-70 ואילך, ובדור ראשון, שני, שלישי, זה כבר כמה דורות, וכבר מה שמותר להגיד הפך להיות באמת דברים באמת מדהימים, מה שנראה לי מקובל להגיד. אז אוקיי, אז אמרנו, הנושא של ההרצאה פה זה פדגוגיה ביקורתית. עכשיו, מישהו כזה סתם מהרחוב, שומע פדגוגיה ביקורתית, הוא אומר, אוקיי, אני יודע מה זה פדגוגיה, ביקורתית זה חשיבה, זה מזכיר חשיבה ביקורתית, זה טוב, פדגוגיה ביקורתית, מצוין. אבל החבר'ה האלה, כאילו, חלק מהם באמת מבינים מה הם עושים, הם מבינים שהם תנועה מהפכנית, הם מבינים שהם בתוך אתוס של רמות תודעה, והם ברמת התודעה הגבוהה, ומה שמפריע להם זה חברה קיימת שהם צריכים לפרק. אז אני מביא פה מאמר של אליסון ביילי, היא ממש יודעת מה ההבדל בין פדגוגיה ביקורתית לחשיבה ביקורתית. היא מבינה שזה לא אותו דבר. השם של המאמר הזה קשה לעיכול קצת, יש בו את המילה אפיסטמולוגיה, אבל נורא נקרא את השם של המאמר שלה, מ-2020, Tracking Privilege Preserving Epistemic Pushback in Feminist and Critical Race Philosophy Classes. מה לכל אחותי אמרה פה? אז היא מדברת, קודם כל אתם רואים שהיא מדברת על פמיניזם ותיאוריית הגזע הביקורתית, תיאוריית הגזע. כלומר, היא מדברת על אפיקי ההשתלטות המרקסיסטית של מגדר וגזע. ששוב, לפי המרקסיסטים עצמם, זה מה שהם. אוקיי, אז היא מדברת על התחומים האלה, ומה זה privilege preserving epistemic pushback? epistemic זה איך תופסים את הדברים, איך אני תופס את המציאות, איך תופסים את המציאות. אז epistemic pushback, מה זה אומר epistemic pushback? זה אומר למשל, על מה אתם מדברים? זה בקשת הבהרה, בקשה לראיות, בקשה לניסוח ברור, בקשה לשימוש בלוגיקה.
כלומר, האפיסטמיק פושבק שהיא מדברת נגדו, הוא חשיבה ביקורתית. כלומר, והיא אומרת, חשיבה ביקורתית, היא רואה חשיבה ביקורתית של התבססות על ראיות וניסוח ברור, לזה היא קוראת privilege preserving, וזה מאוד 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 ברור במאמר שלה. אנחנו נראה את זה. כלומר, אנחנו מנסים, כן. זאת אומרת, יש פה התקפה בסופו של דבר על הדרך הביקורתית של המערב, וכל מה שנובע מהמערב, זאת אומרת, הפילוסופיה של המערב, זה המבנה ההיררכי של, איך זה נקרא, פטריארכיה, האדם הלבן, השוק החופשי, כל הדברים האלה, כן? כן, אז כן, נכון, אבל זה אפילו יותר עמוק. יש לבקר, יש להגיד, יש פטריארכיה, יש גזענות, יש פשוט להגיד את כל הדברים האלה, אבל היא עוברת עוד שלב, היא אומרת, יש אנשים שכשאומרים להם, יש פטריארכיה, אז יש כאלה שאומרים, אוקיי, תביא בבקשה ראיות לפטריארכיה, אוקיי? אז אם מישהו אומר, אפשר בבקשה ראיות, אתה יכול בבקשה לדבר ברור, אתה יכול בבקשה להציג תוכנית, כל המשפטים האלה, זה נקרא pushback, זה נקרא privilege preserving pushback. כלומר, כמו מה שקרה לפרופסור הזה, ברט ויינשטיין, אם אני לא טועה, כשהוא ביקש. ברט ויינשטיין, בדיוק, נכון. ברט ויינשטיין, האשים אותו בגזענות, ואז הוא אמר, אני יכול להגן על עצמי מפני הטענה הזאת? אמרו לו לא. הוא גם אמר דברים כמו, אני אשמח לכם נגד גזענות, תראו לי את הראיות, ממש אמר להם, תביאו את הראיות על הגזענות, ובואו נתמודד עם זה. אז זה נקרא פושבק. עכשיו, זה יותר כללי ללכת לדיון על פטריארכיה, כן לא. היא תוקפת את עצם ההתבססות על ראיות. אוקיי? היא מבינה שאם יהיה ביקורת על בסיס, אם מותר להשתמש בחשיבה ביקורתית בסיסית כנגדה, היא תתפרק, היא כאילו יודעת את זה. רוב האקטיביסטים לא מבינים את זה עד הסוף. היא יודעת שחשיבה ביקורתית זה קריפטונייט בשבילה, היא מבינה את זה. אוקיי, היא מסבירה, היא גם יודעת מה זה חשיבה ביקורתית, היא מסבירה. להיות ביקורתי זה להראות שיקול דעת טוב בזיהוי כאשר טיעונים שגויים, במסורת זה ניתן לזהות ולתקן טענות מרושלות על ידי לימוד ליישם את הכלים של ההיגיון הפורמלי והבלתי פורמלי בצורה נכונה. אני תרגמתי אז אולי יצא לי איזה פיקשוש. אוקיי, בגדול ראיות ניסוח בהיר ולוגיקה זה חשיבה ביקורתית. אוקיי, הפדגוגיה ביקורתית, שזה מה שהיא רוצה, היא אומרת מה זה פדגוגיה ביקורתית. פדגוגיה ביקורתית מתחילה ממערך שונה של הנחות המבוססות על ספרות נאו-מרקסיסטית, העוסקת בתיאוריה ביקורתית המזוהה עם אסכולת פרנקפורט. אסכולת פרנקפורט, כמו שרבים מכם בטח יודעים, זה נאו-מרקסיזם. אז פדגוגיה ביקורתית זה סך הכל מיתוג חדש של נאו-מרקסיזם. הפדגוגיה ביקורתית מתייחסת לטענות שסטודנטים מעלים בתגובה לסוגיות צדק חברתי, לא כטענות שיש להעריך על ערך האמת שלהן, אלא כביטויים של כוח המנציחים אי שוויון חברתי. כלומר, אנחנו לא מתייחסים לאמת או לא אמת, אלא אם הטענה שאתה מבין נגדי עכשיו, האם היא מנציחה אי שוויון חברתי. עכשיו, הקטש הוא, אם אסור להעלות ראיות, איך יודעים אם משהו מנציח אי שוויון חברתי או לא? ופה הקטש, והקטש הוא שאליסון ביילי תגיד לנו. כלומר, אליסון ביילי בעצם מנחסת לעצמה את היכולת להגיד, זה אי שוויון חברתי, זה דיכוי. ואתה לא יכול להגיד שום דבר. אם תבקש ממנה ראיות, אז אתה עושה אפיסטמיק פושבק. אסור לבקש ממנה ראיות, כי האמירה, מה שיוצא לה מהפה, זה מחליף
מחליף את המציאות. זה מחליף את המציאות. כלומר, מה שהיא אומרת זה המציאות. זה העולם החדש שהיא מתכננת עבורנו. אוקיי, וזה אמרנו, איך יודעים מה שם שמר דיכוי, כי בלי ראיות ניסוח בהיר ולוגיקה, אז כי היא אומרת, יש לנו דוגמה יפה, כי קלודין גיי, איך יודעים מה נחשב אמירה פוגענית? לפי הקונטקסט. אז לשאול מישהו מאיפה אתה, זה microaggression. להגיד אפשר להתחפש לאינדיאני, על זה מעיפים אותך באוניברסיטה, מאוניברסיטת יייל, העיפו פרופסורית על זה, אולי נראה לי גם בעלה העיפו על הדרך, אני חושב, אבל לצעוק לג'נוסייד של יהודים, אז קלודין גיי יודעת מה הקונטקסט, וכל החבר'ה האלה יודעים מה הקונטקסט, יש להם תודעה עליונה, תודעה גבוהה יותר, ולכן מה שהם אומרים זה המציאות. אז האמירות שלהם מחליפות אלמנטים של שפה משותפת, של מסורת משותפת וגם של רציונליות. אני הגעתי לרעיון שנכון לחבר את הדברים האלה. במקום המריבה הזאת של מסורת נגד רציונליות, להבין ששני הדברים האלה זה מכנה משותף, וזה בעצם בסיס לשפה משותפת. כי חברה, נגיד על זה מילה, למה מסורת זה שפה משותפת? אם יש לנו חברה שבה בני אדם הם באינטראקציה, הם משתפים פעולה. זה אומר, כשאני פוגש מישהו ברחוב, או אפילו ביער, לא משנה, אני פוגש מישהו מהחברה שלי, אז כדי שיש אופציה לשיתוף פעולה, צריך שהפעולות שלו לא יהיו אקראיות, כלומר שאני ידע איכשהו קצת לצפות איך הוא יתנהג. ואם יש לך, ברגע שיש לך ציפייה ממישהו אחר, טווח התנהגות מסוים, אז זה לא אקראי, זה אומר שיש לנו הבנה משותפת. ההבנה המשותפת הזאת היא כבר מסורת, היא כבר סוג של יחסים וציפיות שמאפשרים לשיתוף פעולה לקרות. אז מסורת היא הכרחית לתקשורת ושפה משותפת ופעולה משותפת ושיתוף פעולה. ורציונליות זה עוד יותר ברור, כי רציונליות עוסקת בדברים שאתה יכול לעשות, אתה יכול לתת להם ניסוח פורמלי, מה שאתה לא בהכרח יכול במסורת, אתה לא יכול את כל התפיסות המוטמעות, שנלקחות כמובן מאליהם, כמובנות מאליו, לתת להם ניסוח פורמלי. אנחנו לא יודעים לעשות את זה. אבל בעולם של הרציונליות, זה סוג הידע שהרציונליות עוסקת בו. כאילו ככה אני רואה רציונליות, נראה לי מסתדר עם האינטואיציה. זה דברים שאתה יכול להביא להם ניסוח פורמלי. אז זה הרבה יותר דל, אבל זה גם מאפשר תקשורת הרבה יותר רחבה, כלומר, רציונליות זה בסיס משותף מאוד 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 רחב. כלומר, מתמטיקה, אז אני יכול לדבר עם סיני על מתמטיקה או כל אחד אחר, כי זו אותה מתמטיקה. אין פה גרסאות שונות של מתמטיקה. אוקיי. אז יודע, הקונטקסט זה התודעה המתקדמת לעילה. אוקיי. אסכולת פרנקפורט, האדם הדומיננטי של אסכולת פרנקפורט בשנות ה-60 זה הרברט מרקוזה. עכשיו, הרברט מרקוזה הוא מגלומן פסיכופת, זה כאילו כל כך ברור, אם קוראים מה הוא כותב ומה התוכנית פעולה שלו, אבל באקדמיה היום יש הרבה אנשים שמתייחסים אליו כמין הוגה, אפילו הוגה עם מסר מוסרי כלשהו. זה קשה להקל את זה, אבל תראו מה הבן אדם הזה כותב. זה בספר שלו, The One Dimensional Man, זה הספר שלו בגדול. חוץ מכאילו עוד מאמרים משמעותיים שלו, ה-One Dimensional Man, ספר מאוד גדול שלו. הוא כותב כך, תקופת הברבריות השנייה עשויה בהחלט להיות המשכה של ממלכת הציביליזציה,
כלומר, זה אחרי שהברברים משמדים את הציביליזציה, זה ההמשך של הציביליזציה, אך קיים סיכוי כלשהו שבתקופה זו ישובו ויפגשו הקצוות ההיסטוריים, התודעה המתקדמת לעילה של האנושות, וכוחה המנוצל ביותר. אז הברברים פתאום הפכו להמנוצלים. אז המודל פה הוא שכל כך קריטי למרקוזה, שתושמד הציביליזציה, שהוא בונה על ברברים. הוא מקווה שברברים השמידו את הציביליזציה, והתוכנית היא שאולי, דגש על אולי, ייפגשו הקצוות ההיסטוריים. כלומר, שאחרי שהברברים השמידו את החברה המערבית, הם יבינו שהרברט מרקוזה יש לו תודעה עליונה, ויגידו, תשמע, יאללה, בוא תנהל את העניינים. אני השמדתי לך את הדרך, הכנתי לך את הדרך, עשיתי את ההשמדה בהצלחה. זה כאילו הפנטזיה המופרכת של הבן אדם הזה. נגיד באיראן זה לא הלך כל כך טוב. באיראן, בעלי התודעה המתקדמת לעילה לא ניצחו, אלא הברברים. אוקיי, נחזור לאליסון ביילי. זה נראה לי הפסקה בעצם הכי חשובה שבמאמר שלה לדעתי, היא אומרת ככה, הכלים של מסורת החשיבה הביקורתית, לדוגמה תקפות, תקינות, בהירות מושגית, אינם יכולים לפרק את ביתו של האדון. מה זה ביתו של האדון? זה החברה הליברלית. אז אי אפשר בעזרת חשיבה רציונלית או חשיבה ביקורתית לפרק את החברה הליברלית. היא ממשיכה, הם יכולים לנצח באופן זמני את האדון במשחק שלו, האדון זה החברה הליברלית, אבל הם לעולם לא יכולים להביא לשינוי מבני קבוע. כלומר, מהפכה מרקסיסטית. אם אומרים לך, תשמע, אם יש חשיבה ביקורתית, אי אפשר לעשות מהפכה מרקסיסטית. התשובה הנכונה היא, אוקיי, אז אל תעשה מהפכה מרקסיסטית. זה אמורה להיות התשובה, ולא, אוקיי, אז בוא נוותר על החשיבה הרציונלית. רציתי לומר משהו. זה פשוט מדהים, בזמן שאנשים מחפשים קונספירציות, אתה יודע, בארון בכל מקום, פה יש לך open conspiracy בפנים, והם פשוט אומרים לך שהם רוצים לבטל את הקיים, לשבור את הקיים. זה מדהים. כן, זה הקטע המדהים, שהקוד כל כך מפורש, אז בוא יחליפה במקום להגיד ליברליזם, היא אמרה ביתו של האדון, יופי, אז החליפו איזה מילה, אבל זה כל כך ברור, גם לא דיברתי לא הכנסתי עוד שקפים ממאמר אחר שלה, אמרתי בוא נראה עוד איזה מאמר של אליסון ביילי, פתחתי מאמר, אתה פשוט רואה אותה מתעללת בסטודנטים, כאילו, מה היא כותבת? היא כותבת על סטודנט שהיא מנסה להסביר לו מה זה white talk, היא מסבירה לו מה זה white talk, והיא כותבת, כאילו מצטטת את הסטודנט שלה בסשן הזה, בסטראגל סשן, איך שאני צריך לקרוא לזה, שהוא אומר, תגידי לי, הוא אומר לה, כאילו כתב ענק, tell me what to say, תגידי לי מה להגיד, כל מה שאני אומר זה גזעני, וכאילו, הסטודנט כזה אומר, היא מצטטת את הסטודנט, אומר, אני לא מבין מה לעשות, כל דבר שאני עושה זה גזעני, מה אני צריך לעשות? ואחרי שהיא מספרת על הסטודנט שאמר את זה, יש שני דפים שהיא נותנת של 3 סיבות, למה הבקשה הזאת של הסטודנט הייתה גזענית. למשל, הוא אמר אני, זה בעייתי. היא משווה את זה לצלבנים שחשבו, אני אציל את העולם. זה בעייתי כי הוא ביקש את החוקי ההתנהלות, והיא אומרת כן, זה בעיה, האדם הלבן, הוא חושב שאם הוא יתנהג לפי החוקים הנכונים, אז הוא יכול לנקות מהאשמה. ב-1984, לפחות אמרו לבן אדם מה הוא צריך להגיד. אמרו לו, אתה צריך להגיד שיש 2 או 2 זה 5, סבבה. פה, אפילו אם הוא מבקש, אם הוא שואל מה להגיד, גם זה לא בסדר. זה סוג של בוץ, זה כאילו כמה שאתה מנסה להגיד, אוקיי, טוב, בוא אני אלך איתך, אתה פשוט נשאב ונשאב ונשאב ונשאב,
עד שאתה מאבד לחלוטין צלם אנוש. מישהו שאומר לו, תגיד לי מה להגיד, אני לא יודע, אני לא יכול, איך אני, תסבירי לי, תכניסי את המילים לפה, איך אני יכול לא להיות גזעני, והיא ממשיכה להתעלם בו, כאילו זה עיבוד צלם אנוש. וכן. נשמע לי שמה שהיא זה פשוט גזענית נגד האדם הלבן. היא לא גזענית נגד האדם הלבן, כלומר, יש גם אלמנט של גזענות נגד האדם הלבן, אבל זה האדם הלבן כמייצג החברה. כלומר, אם נגיד היו עושים מהפכה מרקסיסטית באפריקה, אז זה פשוט, היו עושים אותו דבר הפוך. בסין, גם, השתמשו גם בנושא של הגזע. כלומר, העיקרון הפעולה הוא פשוט, לפרק את החברה. למה? כי החברה הקיימת היא בהכרח מכשול להיררכיה חדשה, בשלטון של הבעלי המודעות הגבוהה. אז כאילו, זה כל הסיפור. יש לי מודעות, אני צריכה לנהל את החברה. אני וחברים שלי, מה הבעיה? החברה הקיימת. החברה הקיימת היא המכשול, ואז המון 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 אנרגיה כדי לשבור את החברה הקיימת, ולנצל את כל המתחים שיש. אם יש מתח בין שחורים ולבנים, אז בואו ננצל אותו. מרקוזה, הוא מביע חשש שהשחורים יתעשרו יותר מדי וישתלבו בבורגנות. הוא חושש מזה, כי הם רואים את מי שבשולי החברה כנשק שלהם. וגם כבר אצל מרקס זה מפורש. מרקס מתייחס לפרולטריון בתור הנשק של הפילוסופיה של הפילוסופיה. מרקס, כמו שיש תפיסה טוטליטרית כזאת של אני האומה, אז אצל מרקס זה אני הפילוסופיה. היום יש לנו בארץ, זה הולך, האמירה היא בעצם אני האחדות. אני האחדות. בוא תהיה איתי, אני האחדות. אוקיי. אז הבנו, מהפכה מרקסיסטית חייבת פדגוגיה ביקורתית. חשיבה ביקורתית חוסמת מהפכה מרקסיסטית. איך אנחנו יודעים? כי הם אומרים את זה במפורש. זה מה שקשה להקל באמת, זה עד כמה זה כתוב במפורש. אוקיי, גם באמת, ובימין לא מספיק מבינים את זה. אפילו מאט ווש, בטח מכירים, הוא עשה עבודה מדהימה עם What is a Woman, והוא בא לאנשים ולפרופסורים ומוכיח להם שההגדרות שלהם לא מסתדרות עם עצמם ומסתבכים. אבל אם הולכים לקרוא את ג'ודית באטלר במקור, ג'ודית באטלר היא מלכת תיאוריית הקוויר, אז היא כותבת ממש שהדבר הזה מייצג את ה-X ואת טיפוחו, את הדבר הזה ואת טיפוחו, ובגלל שזה מייצג את שני הדברים האלה בו זמנית, זה מפרק את משמעות המושגים. כלומר, זה לא שבמקרה הם לא חשבו על זה טוב, וזה יצא דברים שסותרים אחד את השני. המערכת נבנתה כדי שיסתורו אחד את השני, כדי למחוק את ההיגיון עצמו. אוקיי, אז אוקיי, עכשיו שאלה לחשוב עליה, האם מוסד צריך להעביר מהיוקרה שלו והמוניטין והסמכות שלו לאדם המחויב לאתוס, הדורש ממנו לשנות את פונקציית המטרה של המוסד. טוב, כתבתי את זה קצת מסורבל פה, אבל בגדול, האם צריך למנות פרופסור שהמטרה שלו זה לשנות את התפקיד של האוניברסיטה? התפקיד של האוניברסיטה, לצורך העניין, הגדרת תפקיד טובה זה לייצר ידע מדעי. אחלה הגדרת תפקיד. אז אם מישהו רוצה לשנות את הפונקציה הזאת או משהו אחר, דעתי הוא לא צריך להיות במוסד הזה, כי הוא מחליף את הייעוד שלו. והוא גם רוצה לעשות את זה בלי להודיע לציבור לפני. יש פה גם אלמנט של ניצול ציני של החברה הליברלית ומוסדותיה האקדמיים. זאת אומרת, אותם פרזיטים מתלבשים על הנכונות של האקדמיה לחקור ידע ולבקר אותו ולבדוק אותו בכדי להכניס את אותם תכנים רעילים. כן, זה יכול לקרות רק בחברה ליברלית. כן, אבל זה לא אבל זה לא הכרחי. חברה ליברלית לא חייבת להיות אידיוטית. כלומר,
חברה ליברלית, עם כל הכבוד, יכולה להגיד, אוקיי, יש פה מוסד עם ייעוד X, ולשים לב כשמישהו עושה משהו אחר. הליברליזם לא חייב להיות כזה אידיוט. כלומר, אבל הליברליזם, אני חושב שחלק מהכשל זה שהליברלים חשבו שהליברליזם זה תפיסת עולם כללית, שנותנת מין תפיסת מציאות כוללת. ואני חושב שזה גרם לחולשה שלהם, כי זה בהגדרה לא נכון. שוב, אם הליברליזם נותן חופש דת וחופש מצפון, וזה מה שהיא עושה, נכון? זה אומר שהיא לא נותנת מצפון. אז מאיפה תקבל מצפון? מאיפה יגיע לכם, מאיפה יגיע המצפון, ערכים? מאיפה זה יגיע? לא מהליברליזם, בהגדרה. אז כמו שאמרתי שהרציונליות זה מכנה משותף מאוד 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 רחב, אבל דל, כי הרציונליות מתייחסת להגבלה בסיסית של היא רק מה שאתה יכול לנסח באופן פורמלי. זה יכול לחשב נגיד ידע רציונלי. אז הליברליזם זה גם מכנה משותף מאוד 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 רחב ודל. ואתה חייב להבין שהוא דל. אתה חייב להבין שאם אתה רוצה, שחיים עשירים, אנושיים, עם רפלקציה פנימית, קשר לנשגב, קשר לאחרים, במסורת משותפת, זה משהו שהליברליזם בהגדרה לא יכול לעשות. ליברליזם שמתפקדת בצורה נכונה, מבינה שזה באמת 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 רק מסגרת. זה כמו מין בית, רק כאילו בית בשלב שזה רק בטון. חשוב שיהיה בטון, חשוב יסודות, חשוב מין מערכת ניהול סכסוכים, נגיד, ליברליזם זה סוג של, אפשר לראות את זה כמערכת ניהול סכסוכים, אבל חוץ מזה אתה לא יכול לחיות בבית מבטון, אתה צריך לצבוע אותו, אתה צריך ריהוט, אתה צריך, או באנלוגיה, חזור לנמשל, אתה צריך קהילה, אתה צריך משפחה, אתה צריך סיפורים משותפים, יעד משותף, חזון משותף, שלא תוכל לקבל אותו מהליברליזם, בהגדרה. אני הייתי רוצה להדגיש איזושהי נקודה של אנרכיזם בעניין הזה ושוק חופשי. אני חושב שכל היכולת הפרזיטית של קבלת החלטות בתוך ארגוני מחשבה ממומנים על ידי המדינה בכדי לקדם את האג'נדות האלה לא היה יכול לקרות באופן אורגני בשוק חופשי. השוק החופשי היה משקף את רצונות האנשים האינדיבידואלים שמרכיבים את אותה מסורת, ורוב האנשים נוטים לשמר את המסורת שלהם, והם לא היו יכולים לסבול את התופעה המהפכנית המרכיבה הזו. אז אני חושב שיש קשר הדוק בין היכולת של אותם גורמים לקדם את הווירוס הזה, משום שהם בסופו של דבר נהנים מכוחה של המדינה ומימון של המדינה, והיכולת לכפות על הילדים להיות חשופים לאותה אידיאולוגיה. כן, אז זה בוודאי המימון של המדינה, זה בהחלט מופנה עכשיו, זה דלק לאלה שחושבים שיש להם את המודעות העליונה, אז זה נכון, אבל זה לא חייב להיות ככה, כלומר, נגיד שהמדינה רוצה להשקיע משאבים בחקר מדע בסיסי, אוקיי? המדינה רוצה להשקיע בלבנות מאיץ חלקיקים, אז זה לא חייב להשתבש, כלומר, לא בהכרח אם בנית מאיץ חלקיקים, אז מישהו ינצל את הכסף כדי לבצע פרופגנדה. אז זה לא דבר הכרחי, אבל כן נכון שברגע שאין לך את המשוב הטבעי של השוק החופשי, כי השוק החופשי זה משוב מאוד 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 אפקטיבי, כלומר, השוק החופשי, אם משהו לא משרת את הלקוחות, אז הוא נסגר. אז השוק החופשי נותן מערכת משוב נפלאה, אבל אז
אם אתה מתנתק מהמשוב הזה, אתה צריך מאוד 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 להיזהר. אתה צריך להגיד, אוקיי, האקדמיה היא לא נתונה למשוב של האם המיץ חלקיקים רווחי או לא, ולכן צריך לשים לב טוב, לראות שיש מערכת משוב אחרת, שהמערכת משוב הכי טבעית, הכי אנחנו מקווים שהיא תקרה, זה מוסד, שלמוסד יש אתוס שתואם לייעוד לייעוד שהחברה חושבת שהוא מממש. כלומר, האנשים מוכנים לשלם מיסים לחקר מדעי, והמצב תקין כשמי שעושים את החקר המדעי באמת מחויבים לחקר המדעי. אבל אז יש מערכות משוב חוץ ממערכת המשוב הכלכלית, זה גם האתוס המשותף וגם הערכים של החברה. לא, נגיד, אצלנו במושב יש כיבוד לידה, אז מישהי שהיא מול ילדת, אז יש איזו תורנות כזאת שכל יומיים מישהי משפחה אחרת מביאה לה אוכל. אז הדבר הזה עובד לא בגלל שוק חופשי, כלומר, יש פה מערכות אחרות. אז בהסתכלות רחבה על החברה, בהסתכלות כללית על החברה, צריך להתייחס לכל מיני סוגים של מערכת משוב. לא רק הכלכלי, כלומר, זה מערכת משוב אדירה, חזקה. אבל גם זה מפורק, אם תשים לב. היום החברה שלנו היא לא הומוגנית בשום צורה, ואין מסורת אחידה או אתוס אחיד לרוב האנשים. אם אני עכשיו אשים אותך במרכז תל אביב, ואתה תדבר על הדברים האלה, ואתה תרצה לקדם את הערכים, וממה שנובע מהמסורות השמרניות, הם יחשבו שאתה הזוי לחלוטין. אז אין לנו מחנה משותף עם מיליונים של אנשים. וברגע נכון, כל מה שאני רוצה להגיד עכשיו, טוב, בהקשר הזה ברור בגלל זה, אם אתה רוצה לפרק חברה, אז אתה רוצה לעודד הגירה מאנשים עם אתוס שונה, עם מסורת שונה לחלוטין, זה בהחלט עוזר לפרק חברה. או לבדר אותם לדעת, ולהגיע למצב ששום דבר בעצם לא ערכי ולא עקרוני ולא מעניין אותם. כן, כן, אז נכון, כל מה שרציתי להגיד, שדיברת על המשוב הכלכלי, אז מה שאני זה נושא רחב, אני רק אומר, כשהם מנתחים את החברה, אז כדאי לבדוק כמה מערכות משוב שונות, כאילו, כי יש עוד חוץ מהכלכלי פשוט. כמו משוב קהילתי. כן, משוב קהילתי, משוב של מוסד שבאמת מחויב למטרה שלו. אוקיי, נגיד בית ספר, למשל בית ספר, שהמורים באמת רוצים לחנך את הילדים. נגיד, אנחנו רוצים שהמורים לא רק יפעלו רק מתוך משוב כלכלי, נכון? כאילו, אוקיי. אז האם החזון הנאו-מרקסיסטי יצא מגבולות האקדמיה? אנחנו יודעים שכן. הנה יש לנו את ג'ודית באטלר, בברית האדומה ירוקה. אדום זה מרקסיזם, ירוק זה אסלאם ג'יהאדיסטי, וממש ממש בהתאם, וממש בהתאמה מלאה למה שמרקוזה אמר, על שאיפה שהברברים השמידו את הציביליזציה, כדי להעביר את החורבות לניהול על ידי בעלי המודעות הגבוהה. אז ג'ודית באטלר אומרת, אכן חשוב מאוד להבין את החמאס וחיזבאללה, כתנועות חברתיות שהן פרוגרסיביות, שנמצאות בשמאל, שהן חלק מהשמאל העולמי. אני לא יכול בלי קצת הד הומינום, גם היא וגם השנייה נראות לסביות להפליא. אני מניח שאין להם 10 ילדים בבית ובעל למופת. כן, אבל צריך להיזהר דווקא פה, כי לא ליצור, הטריק הוא שהם מנחסים לעצמם אוכלוסיות מדוכאות. עכשיו, יש להם שני יתרונות מזה. נגיד, למשל, ג'ודית באטלר לכאורה אומרת, אני מייצגת הומוסקסואלים. אוקיי? שתי יתרונות. א', היא יכולה עכשיו לנסות שהאוכלוסייה הזאת תהיה אקטיביסטית,
תפעל כאילו פיזית לקידום האג'נדה שלה, וגם היא יכולה לעשות מין הנדסת תודעה לשאר החברה, ולזכות ביומרה המוסרית של, כל הכבוד, ג'ודית באטלר, היא מייצגת את האוכלוסייה המרג'נליזד הזאת והזאת. אבל אנחנו צריכים להבין שזאת הונאה עמוקה. כלומר, להגיד, ג'ודית באטלר, את לא מייצגת הומוסקסואלים. את לא. ואת לא מייצגת טרנסים. וכבר הראשי תיבות להט"ב זה ראשי תיבות שהם כבר עקומים מהיסוד, כי אין קשר בין הומוסקסואליות לטרנס. מה הקשר? שניהם איכשהו קשורים למיניות, אבל זה למשיכה, וזה לאיזשהו משהו שקשור להזדהות אין קשר. הלהט"ב, הראשי תיבות האלה, זה מרקסיסטי, פשוט, זה intersectionality. מה? כוח פוליטי, זה כל מה שזה, זה פשוט לקחת את אותם קבוצות. זה דברים מדוכאים, מה שכאילו משותף זה, כולנו מדוכאים על ידי המערכת הרעה שרוצה לפגוע בנו, אוקיי? זה המכנה המשותף. אז קודם כל צריך להגיד, אני כופר בטענה המוסווית שאת מייצגת להט"ב, את לא. א', אף אחד לא בחר בך, כאילו לא היו בחירות בין ההומוסקסואלים בעולם. לא התקיים, לא. אז את לא יכולה להגיד שאת מייצגת שום דבר. זה טוטליטרי, זה כמו שמישהו יגיד, אני האומה, אני הפילוסופיה, אני ההתפתחות ההיסטורית, אז להגיד, אני המייצגת את הלהט"ב. לא, אין דבר כזה להט"ב, ואת לא מייצגת אותם. אז קודם כל זה. שנית, אם מסתכלים על הכתבים של באטלר, מעבר לזה שלא היו בחירות לבחור אותה, ברור שהיא רוצה להשתמש בהם ככלי לשבירת החברה. איך? כי גם זה כתוב. היא ספציפית כותבת למשל, שההומוסקסואל הוא פרודיה לנורמלי, כדי לפרק את המושג נורמלי. עכשיו, סיפרתי את זה גם לפעיל הומוסקסואל, והוא אומר, אמא שלך פרודיה לנורמלי, כאילו, אין לי עניין להיות פרודיה לנורמלי, אני רוצה להתקבל לנורמה, על זה אני נאבק, על מה לכל אורחות אני מדברת, אני רוצה להתקבל לנורמה, אני לא רוצה שתשתמשי באקטיביזם שלי כדי לשבור נורמה, מה את עושה? אז מה שהיא עושה זה מרקסיזם, מה שהיא עושה זה להגיד שהיא מייצגת אוכלוסייה, כדי להשתמש בה כחיילים, בדיוק מה שמרקס גם אמר, גם חיילים וגם שאר החברה נותנת לך תוך כדי את היומרה, אתה מקבל ממנה הצדקה ליומרה המוסרית שלך. אז בימין, או בכלל, כאילו נופלים לפח הזה, ולוקחים כנתון את הטענה שהיא מייצגת אוכלוסייה. היא לא מייצגת שום דבר. היא מייצגת מישהו שרוצה לנצל אוכלוסייה. עכשיו, נדרשת לזה רמת ציניות שקשה לנו לעכל. כאילו, קשה לעכל דבר כזה. אתה כן הולך לקראתם בצד הראשון, ואתה אומר, טוב, בוא נניח שאתה מייצגת וזה, ואז בוא נראה מה קורה. הצד הראשון הזה זה השגיאה בסיסית. יש זכויות להט"ב, או יותר מדויק, יש זכויות הומוסקסואלים שאפשר לדבר על זה, גם זה נושא מאוד מורכב, על שינוי מול המסורת מול שינוי, זה דבר מורכב בפני עצמו גם בלי כל המרקסיסטים, כבר זה מורכב. אז, אבל המרקסיזם הזה, יש לו ממש מומחיות, טפילות על תנועות שינוי, או תנועות ניסיון רפורמה, זה פשוט טפילות. בתיאוריית הגזע הביקורתית גם, זה פשוט מובהק. שוב, כל הזמן אני אומר, צריך לראות את כתבי המקור שלהם, בתיאוריית הגזע הביקורתית, הם עצמם כותבים. מי כותב את זה? התיאורטיקנים שפיתחו את תיאוריית הגזע הביקורתית, מסבירים, אנחנו לא התנועה לזכויות האזרח. הם אומרים את זה במילים האלה. אנחנו
רוצים לפרק את יסודות הליברליזם, כולל Enlightenment Rationalism, כולל רציונליות. החבר'ה האלה מבינים שהם אנטי-רציונליות, כי יש להם מערכת הפעלה חלופית של הדיאלקטיקה, שאומרים חושבים שהיא יותר מוצלחת, היא מחליפה רציונליות, כי למה? היא בעצם מהווה רציונליזציה לתפיסה של רמות תודעה. אנחנו רמת התודעה הגבוהה, ויש את כל השאר. זאת אומרת שיש פה בעצם מאבק בין הרציונליזציה שמייצגת את הנאורות ומייצגת את זכויות האדם ואת החופש ואת המבנה של החברה הפתוחה, לעומת החברה שמנוהלת על ידי מיסטיקנים שרוצה חברה סטטית עם היררכיה מאוד ברורה של יודעי דבר ואידיוטים שימושיים. כן, כן, בדיוק. אני משתמש במושג רציונליזציה בשלילה, כאילו ככה בדרך כלל עושים. אז מה שהם עושים זה רציונליזציה, ומה, כאילו, מה שחברה שפויה, בריאה, משגשגת צריכה לעשות, בגדול להיצמד לרציונליות. מה זה, במילה אחת, שפה משותפת, זה הדבר הבסיסי. להיות בשפה משותפת עם שאר החברה. אבל שפה משותפת יכולה גם להפוך באיזשהו שלב להיות מהפכנית ומרקסיסטית. זאת אומרת, אין בהכרח קשר, אי אפשר בהכרח לבוא ולומר שמסורתיות, אוקיי, היא בהכרח ערך חיובי לכשעצמו. המסורתיות צריכה להימדד באמצעות הכלים הרציונליים, corresponding to reality וכל האפקטים מתוך זה. ואנחנו יכולים למצוא את עצמנו במכנה משותף בחברה טוטליטרית קומוניסטית עם הרבה מאוד מכנה משותף, בעיקר אקדח לרקה עם אנשים מפוחדים. אוקיי, אז אני רואה כן פער, ממש דיכוטומיה בין מה שקראתי אתוס רמות התודעה לרעיון של שפה משותפת. יש פה זה או זה או זה. מישהו באתוס רמות התודעה, כמו ג'ודית באטלר, היא לא מנסה לייצר עם העולם, עם שאר החברה, שפה משותפת. היא לא. היא רוצה לספק, כמו אפלטון, שקר אצילי. היא רוצה לבצע הנדסת תודעה. אז שפה משותפת, אז כן, ברור, יכולים להיות הרבה אנשים, כאילו קבוצה, שהם בשפה משותפת, ועדיין עושים דברים רעים. כלומר, זה גם אפשרי. כלומר, השיתופיות עצמה, בפני עצמה, היא לא ערובה למשהו טוב. היא בכל זאת, היא משהו שונה מתפיסה של היררכיה. עכשיו, שתי השפות המשותפות שמעניינות אותי, זה רציונליות, זה קצת יותר מדי כללי, בואו ניקח פשוט מדע. מדע יש לו את הכללי משחק מאוד מוגדרים, שזה אומר, המדע זה אוסף של מודלים מדעיים, כל מודל יש לו את הראיות שהוא מתבסס עליהן, והוא מנסה ליישב אותם בתוך תיאוריה, אוקיי? אז מודל מדעי זה משהו שזה ממש שפה משותפת במובן הזה, שאתה אמור להיות מסוגל להגיד למישהו באיזשהו מקום בעולם, תשמע, זה מה שיצא לי בניסוי. כך אתה תנהל את הניסוי, כך אתה יכול לשחזר את הניסוי. ואז אתה משתמש במונחים כמו יחידות של מטר, כאילו טמפרטורה, זה שפה משותפת, מאוד מאוד קל להגדיר שפה משותפת בהקשר המדעי, כי זה מאוד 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 פורמלי, ואין פה שום בעיה מבחינה הזאת. מבחינת חברה אנושית, זה פשוט דל, כי המדע לא יכול לטפל, לא יכול לעסוק במסורת. במסורת שמבוססת על המון דברים שנתפסים כמובן מאליו. כלומר,
לנו ברור שנגיד, אחד הדברים שאנחנו לוקחים כמובן מאליו, המסורת שלנו, זה שאנחנו רוצים שהמין האנושי ימשיך להתקיים. אוקיי? אז זה נגיד חלק מהמסורת. ברור לנו שאנחנו גם רוצים להקים משפחה, כי זה מה שעושים. כי אנחנו לא חושבים על זה יותר מדי, אז ברור שזה מה שעושים. גם ברור לנו שאם אף אחד לא יקים משפחה ולא יהיה ילדים, לא יהיה מין אנושי, וזה גם ברור לנו, אם ישאלו אותנו, האם אתם רוצים שמין אנושי ימשיך להתקיים, אז נגיד, טוב, כן. אז העניין פה, התיאוריית הקוויר, היא מגיעה להתנגשות אפילו עם הדבר הזה. אפילו עם הרעיון שטוב שהמין האנושי ימשיך להתקיים. אוקיי, אז לפני שאני אסתחף לכיוון הזה, אני רק אגיד על משהו חשוב להגיד על מסורת. אז הכבוד למסורת, המשמעות של זה מבחינתי, זה להתפתח מתוך הקיים. זה הכל. להכיר בזה שיש פה מארג יחסים ותפיסות ושפה וסיפורים, יש פה איזשהו מארג שעובד. אוקיי? אנחנו בסך הכל... כן. אבל יש הבדלים בין מסורות, בין תרבויות, בין סוגים שונים של אוכלוסיות והאינטליגנציה שלהם. כל אחד יוצר משהו קצת שונה, ולא, אתה יכול לראות שחלק גדול מהמערכות החברתיות הקולקטיביות לא בהכרח יוצרות טכנולוגיה ומדע ומתמטיקה, הם לא מקדמים את הדברים האלה. רציתי לומר, אתה העלית נקודה מאוד חשובה בנוגע לתיאוריית הקוויר וה-depopulation, אותו דבר הם עושים לנו גם עם הנושא של... לא, אני מדבר הרבה יותר גרוע מ-depopulation. לא, רק רציתי להתייחס לאיזושהי נקודה קטנה, שבאותה צורה הם פועלים גם עם הנושא של קיימות מבחינת ה-environment, כל מה שקשור באקלים ודברים אחרים, שבעצם האנושות עצמה היא סרטן על פני האדמה. אני הולך להגיד משהו הרבה יותר מופרע מכנראה מה שאתם מכירים אפילו. אז אני אומר מבחינת עצמנו, עזוב תרבויות אחרות, אוקיי? אני מדבר כל אדם עם עצמו. אדם עם עצמו, בחברה שהיא לא צפון קוריאה, שהיא לא איומה, שאם אתם אומרים וואלה, אפשר לחיות פה בסך הכל, אז אתה בתוך מארג שאתה אומר אוקיי, איכשהו מתפקד, אתה בעצמך, אז מבחינתך, כי כבוד למסורת זה אומר, אני מנסה להבין את המקום שבו אני נמצא, את מה שמאפשר לדבר הזה להתקיים, ואם אני רוצה איזשהו שינוי, אני עושה את זה מתוך כבוד לקיים, ואני מתפתח מתוך הקיים. זה פשוט זה אוריינטציה, זה פחות מין רעיון מוגדר כזה, זה יותר מין גישה למציאות. נגיד, יש גישה למציאות שאומרת התפתחות מתוך הקיים, והגישה המרקסיסטית היא התפתחות מתוך שבירת הקיים. אוקיי, זה הפער. אוקיי, לגבי העניין של למה הזכרתי את המסורת או את התפיסה, המסורת שכוללת המון דברים ברורים מאליהם, אחד מהם זה שטוב שהמין האנושי ימשיך להתקיים, אז אני אומר את זה, כשברקע אני חיפשתי בעצמי ביוטיוב, אתם יכולים לחפש גם, חפשו queer futurity, futurity כאילו עתיד queer, והגעתי להרצאה, שומע אותה, זה עוד 40 דקות, לא יודע, שומע, הרצאה מוזרה, מדברת על פלסטיק, והדוגמאות של פלסטיק שזורקים לים זה צעצועי מין מפלסטיק דווקא פלסטיק הזה מדברים, יש אפילו איזו תמונה של דג שבלע צעצוע מין, כאילו מופרע כזה. ואז אני מגיע לסוף ההרצאה, ואני שומע את מילות הסיכום, ואני אומר לעצמי, לא יכול להיות שזה מה שהיא אמרה, זה לא יכול להיות. שמעתי את זה שוב, ושוב אותו דבר. המרצה הזאת,
מה שהיא אומרת בסיום ההרצאה זה שבמקום להתייחס לצאצאים של האנושות, במקום שהילדים הביולוגיים שלנו יחשבו כצאצאים של האנושות, במקום זה, מה שצריך לחשב כצאצאים של האנושות בעתיד הקווירי, זה המיקרובים שגדלים על פלסטיק שזרקנו לים. זאת רמת הניתוק מהמסורת האנושית שהחבר'ה האלה יגיעו אליה. התנתקות מהרעיון שטוב שהאנושות תתקיים, כאילו זה רמת ההתנתקות, אבל הם חייבים להגיע לשם כתולדה הגיונית, כאילו זה ההמשך הטבעי של החשיבה שלהם, כי אם אתה כן אומר, בני אדם צריכים להתקיים, אז נובע מזה שיש ערך מיוחד ליחסים הטרוסקסואליים, כי זה מה שמאפשר הולדת ילדים, אבל הם לא יכולים להגיד שיש עדיפות כלשהי ליחסים הטרוסקסואליים. ג'ודית באטלר מתייחסת ליחסים הטרוסקסואליים כנורמה כוחנית מחרידה ששטפה לנו את המוח, שאנחנו חושבים שיחסים הטרוסקסואליים זה דבר טוב. אז ואם אתה מתנגד ליחסים הטרוסקסואליים, אז אתה צריך גם להתנגד להמשך קיום המין האנושי, וזה כבר נאמר במפורש, בוא נחליף ילדים מיקרובים שגדלים על פלסטיק. כאילו זה כבר נאמר, זה כן. אוקיי. אז טוב, אז פה אנחנו מדברים על הרעיונות של האקדמיה, כי האקדמיה זה הגראונד זירו של הזוועה הזאת. אז יש לנו את זה באונסקו, התעסקתי במסמך של אונסקו, שבשם אג'נדה 2030, מקדם במפורש את החזון של הרברט מרקוזה. מסמך של אונסקו, סוכנות של האו"ם, מסבירים שהם מקדמים את האג'נדה של האו"ם עבור כדי לקדם את הרברט מרקוזה. כלומר, מרקסיזם. כלומר, בוא סבבה נשתמש בברברים שישמידו את הציביליזציה כדי שאחר כך הם ייתנו לבעלי המודעות הגבוהה לנהל אותה. שזהו. אונר"א, סוכנות של האו"ם, כבר מכירים, וארגון הבריאות העולמי, גם סוכנות של האו"ם שרוצה עכשיו כוח, רוצה שלטר על העולם בגדול, שטדרוס יוכל להגיד, יש חשש למגפה מעכשיו, בום. זה גם תחום שהתעסקתי בו, הוא רוצה סמכות מוחלטת על מה נחשב מידע נכון או נכון, סמכות על להעביר משאבים ממדינה למדינה, וסמכות לחוקק עוד חוקים בהמשך, וארגון שגם עובר על החוקים על חוקי הפרוצדורה של עצמו בצורה שלא תאומן, והוא כמובן גם אנטישמי, אנטי ישראל בצורה מוחלטת. אוקיי, אז הרעיונות האלה של האתוס רמות התודעה האלה, הם ספוגים מאוד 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 עמוק באום. שם הם באים לידי ביטוי בעוד עוד אופן, לא ניכנס לזה, רק נזכיר את השם, זה כת התיאוסופיה. עוד מנגנון רציונליזציה לזה שאתה חושב, שאתה מצדיק לעצמך, יש לך את הרמת המודעות העליונה, ואתה צריך לנהל את העולם. אנשים מאוד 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 פשוט משוגעים, שנמצאים עמוק בתוך האום. גם שם יש לך עוד איזה אליס ביילי, היא כבר מתה קצת, אבל מדאם בלבצקי, אליס ביילי וכל החבורה הזו.
כן, כן, זה אליסון ביילי, כן, אליסון ביילי. אוקיי. כן, כן. יש להם הרי מושב באום, ועד כמה שאני יודע, היה להם מרכז שם שהיה נקרא לוציפר טראסט, בשלב מאוחר יותר הם שינו את זה ללוסיוס טראסט, כנראה שהם לא רצו זיהוי מדויק מדי. כן, לוסיוס טראסט. כן, ואם אומרים להם שזה השטן, אומרים לא, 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 לוציפר, הוא מביא האור. כן, אוקיי. אז, טוב, זה באום, אז איראן מונתה לראש הפורום החברתי במועצת זכויות האדם באום, כי זה לא ברור למה, כלומר, לא, הייתי אומר, לא ברור למה האום ממשיך להתקיים, אבל האום ממשיך להתקיים, כי יש מספיק נציגי ציבור במדינות בעולם, שמזדהים עם אותו אתוס של רמות תודעה. הם מרגישים שהאום זה חלק מהמיליה שלהם. כי האום הרי הוא ספוג לחלוטין בשפת הווק, כאילו diversity, equity, inclusion, כל הדבר הזה ספוג באום. אז השפה הזאת מהדהדת עם הרבה נציגי ציבור, נגיד, בממשל ביידן. אז השפה המשותפת של מישהו במפלגה דמוקרטית בביידן, קרובה יותר לזו של האום, מאשר הבחור שיושב, האיש הקונגרס שלידו בבית הנבחרים שלהם. איך קוראים לזה? בית נבחרים? נגיד. אז כן, אז יש לנו מנהיגים, נבחרי ציבור, שלא מייצגים את הציבור, אלא מזדהים עם השפה החדשה הזאת, שמייצגת נאמנות לאתוס רמות התודעה, כשהם חושבים זה טוב שימסרו מהריבונות של ארצות הברית לדבר הזה, כי אם הם מקדמים את האג'נדה הזאת, אז הם בעצם מעלים את המעמד שלהם שם. קיצור, יש פה אתוס שתופס מנהיגי ציבור ומסצית אותם מהמטרה שלהם לדאוג למשל לריבונות של האומה שלהם. אוקיי, אז זה גם מודל שנראה לי עוזר להבין מה קורה. האקדמיה ועול המרקסיסטים היא מנגנון רב עוצמה שמתרגם סמכות מוסרית פיקטיבית לסמכות מקצועית פיקטיבית. כלומר, אתה אומר, למשל, אני מייצג שחורים. למה ככה החלטתי? אני צריך להקים פקולטה לחקר שחורים. White Studies, Black Studies, מה שלא יהיה, Critical Race Studies. Critical Race Studies, פיתחו את זה ב-Critical Race Theory, פיתחו בהרווארד. אז ברגע שיש עכשיו פקולטה, עכשיו יש פרופסור לתחום הזה, ועכשיו הוא יכול לבצע הכשרות, אפשר פתאום להגיד שיש קורס חובה ב-Critical Race Theory, אחרי רצח של ג'ורג' פלויד או משהו. הסמכות מוסרית הפכה לסמכות מקצועית, שזה בעצם, כאילו, זה גם כלי פרופגנדה, זה גם משהו שיכול עכשיו לייצר מאמרים, מחקרים. בבסיס המחקרים אפשר לנהל, שופט יכול לפסוק, אפשר לייצר מדיניות על בסיס מחקר, כאן יש מחקר. ואז הסמכות המקצועית אפקטיבית הופכת לסמכות פוליטית מושחתת, ופה אנחנו כבר בכוח גולמי. אז זה מין תהליך. לכן צריך לשלול מהיסוד את הסמכות המוסרית והמקצועית. לא לקבל את זה. נגיד אני כותב נגיד בתפוצת בשער, איזה 7,000 אקדמיים, אז מישהו מדבר על זה, אז יש תחום אקדמי שחושב כך וכך. אז כאילו עניתי, תחום אקדמי זה להניח את המבוקש. מי אמר שזה צריך להיות תחום אקדמי? אז חייבים לפקפק, חייבים לכפור ביסודות האלה. הם לא יודעים להתמודד עם ההתקפה העמוקה הזאת. כלומר, טוב, הם יודעים לצעוק ולבכות וכל זה, אבל הימין בינתיים
לא מכיר מספיק את הספרות שלהם כדי להצביע על כדי לעשות את התקיפת העומק הזאת מתוך הבנה של מה בדיוק הם אומרים ועושים. ואני חושב שזה אפיק מדהים לפעולה. אוקיי, האם הפדגוגיה הביקורתית הגיעה לארץ הקודש? אז כן. אקדמאים ישראלים עושים פוסט-דוקטורט בארצות הברית וקנדה. אז כן, אז עוברים שם הכשרה ומחזירים את הרעיונות לארץ. וכן, האקדמיה בארץ היא פשוט סניף מקומי של כאילו בטח במדעי הרוח והחברה. מדעי הרוח והחברה, ישראל היא פשוט סניף מקומי שעושה אדפטציה מקומית לרעיונות האלה. למשל, לוקחים את הרעיון של תיאוריית הגזע הביקורתית, ומעבירים את זה לתחום הערבים יהודים. לוקחים את אותו רעיון ועושים לו אדפטציה מקומית. זה מה שהאקדמיה שלנו עושה, והאבסורד הוא שהיא עבד נרצע, כל הפקולטות האלה הן פשוט מייבאות ועושות התאמות מקומיות לרעיונות שלא הם המציאו, אבל יש להם את האשליה של תחושת השחרור, כי הם מתבלבלים בין שבירה ושחרור, זה היפה פה, מבחינת הצד השני. גורמים לאנשים לחשוב שזה שהם שוברים, זה אומר שהם משתחררים. עכשיו, אם תנסו לשבור את הבית שלכם כדי להשתחרר, אתם תשימו לב שבסוף אין לכם בית. יש לכם ערימת אבנים, ואז גם תגלו שגם על זה אתם אין לכם שליטה וריבונות. אידיוטים שימושיים ועל בסטרואידים. אוקיי, ויובל גת נמצא פה, אולי הוא היה לפני כן, אז הוא צילם את השלט הזה, שמהלל את פאולו פריירה. פאולו פריירה נחשב כאבי הפדגוגיה הביקורתית, למרות שהוא לא ניסח את השם, אבל הוא הביא את כל הרעיונות. אז תראו איך את התת כותרת בסמינר הקיבוצים, יש להם בסמינר הקיבוצים את חוץ מישלת שמפאר את פאולו פריירה, שעוד רגע נדבר עליו, אז יש להם מה שנקרא מרכז לפדגוגיה ביקורתית, ותת כותרת פה, התוכנית לצדק חברתי, סביבתי וחינוך לשלום, סמינר הקיבוצים. מה שאומר שאם תגיד שהם עושים דברים רעים שאין להם שום קשר לחינוך, אז הם יגידו לך, תגיד, אתה נגד שלום? אתה נגד צדק חברתי? אתה נגד סביבה? משלמים לך חברות נפט? אז זה פשוט, המהלך הוא לנחס לעצמך את כל המילים שנחשבות חיוביות. זה הכל. אתה מנחס לעצמך את כל הדברים החיוביים, אתה מלביש על השני את כל הדברים הרעים, טרנספוב, הומופוב, גזעני, לא יודע מה, וזה הכל, זה פשוט פעולת מיתוג. ואם תגיד להם, אני אשמח להבין, מה זה צדק חברתי? תסבירו לי מה זה אומר. מה זה? אז מה שעשית עכשיו זה אפיסטמיק פושבק. אתה ניסית להשתמש בעקרונות של ראיות, ניסוח בהיר ולוגיקה, כדי לערער על היומרה שלהם לייצג את הצד הנכון של ההיסטוריה. עכשיו, סתם, נסתכל רגע על המושג צדק חברתי. צדק חברתי, קודם כל, צדק במובן שבו יש למושג הזה משמעות, זה המשמעות של צדק מגיעה מזה שיש כללי מוסר, כללי התנהגות על אדם. אדם יכול לנהוג לפי הצדק, או לנהוג לא לפי הצדק. אלה כללי התנהגות על אדם. אוקיי? צדק חברתי זה משהו אחר לגמרי.
צדק חברתי בעצם אומר, אוקיי, בוא נסתכל על התפלגות הכנסה, למשל, ובוא נגיד אם ההתפלגות הזאת היא טובה או לא טובה. זה דבר שונה לחלוטין מצדק במובן של משהו שיכול להנחות התנהגות של פרט. אבל טוב, לא ניכנס לזה, זה נושא בפני עצמו. אוקיי. עכשיו, האנשים, החברי סגל, שמקבלים כרגע משכורת יפה מהמדינה כדי לפרק את החברה, החברי סגל מבינים מה הם עושים. אחת מחברות הסגל זו חגית גור זיו. היא כתבה ספר שנקרא פדגוגיה ביקורתית פמיניסטית וחינוך לתרבות של שלום. אז היא יודעת שהיא עושה מרקסיזם. היא כותבת בתוך עניינים בספר, יש לה סעיף, ויש לה פרק של, או עמוד, כאילו עמודים, 2 עמודים, לא משנה, הזיקה לאסכולת פרנקפורט. היא מבינה שזה נאו-מרקסיזם. עכשיו, באתר, אם הולכים לאתר של המרכז לפדגוגיה ביקורתית, האתר שמופנה לקהל, שם לא כתוב מרקסיזם. לא. שם לא כתוב אסכולת פרנקפורט. שם כתוב מלא פעמים פמיניזם, שלום, צדק חברתי, בכל מיני ניסוחים כאלה ואחרים. אז המרקסיסטים מבינים שהם צריכים לעשות הנדסת תודעה הדרגתית. הם צריכים, עכשיו, אני אזכיר, הייתי בסדנה של ארגון מחזקים, ארגון שמאל רדיקלי, שהייתה לו סדנה שנקראת הנדסת תודעה. ככה זה נקרא, זה השם של הסדנה. ההרצאה השנייה בסדנה הזאת הייתה של דעתי חגי אלקיים שלם, והוא הסביר איך עושים הנדסת תודעה. הנקודה שהוא הדגיש הייתה זאת. משהו ככה. קודם תתחברו לערכים של הצד השני, ותנסחו שאלה, תמסגרו שאלה, כך שהתשובה היחידה שהוא יוכל לתת, תהיה לעשות את מה שאתם רוצים שהוא יעשה. כלומר, זה לא טעות, הוא נותן שאלה, ומה שהוא רוצה מהשני זה לא תשובה, זה פעולה. זה מאוד מודגש שם. אז כך עובדת הנדסת תודעה, אתה מתייחס לבן אדם השני ככלי מסוים שאתה צריך להפעיל אותו, כדי להפעיל אותו אתה צריך להבין את המבנה שלו. אז אתה מייצר אינפוט לתודעה שלו כדי שהוא יעשה את מה שאתה רוצה שהוא יעשה. עכשיו, הקהל יעד של האתר אינטרנט שפונה לציבור, פונה לאנשים שהם לא מרקסיסטים. אז לכן, אתה לא משתמש במילה מרקסיסט, איך תדע מה הם יודעים על מרקסיזם. אבל אתה כן יודע שכבר הם התרגלו לזה שצדק חברתי זה דבר טוב. אז לכן אתה אומר, אתה אומר ככה, אם הקהל יעד חושב שצדק חברתי זה דבר טוב, אז אתה אומר, אני עושה צדק חברתי. אז כתוב לראות לא רק את מה שהם מראים לציבור, אלא גם מסמכים פנימיים יותר, כמו הספר הזה, שהיא כנראה תחשוף את הסטודנטים שלה בטח בשנה ג'. אז אם משבשים את הסדר של העברת המסרים, ומראים את הכתבים הפנימיים הזוועתיים שלהם, מוקדם יותר, זה יכול לפרק את המנגנון הנדסת תודעה, שבנוי על זה שאתה שולט בתזמון של המסרים. אתה קודם מראה שלט של פאולו פריירה, ואומר, נכון אתם מעריצים על פאולו פריירה, תראו איזה דברים יפים הוא אמר, ואחרי שהסטודנט כבר מתרגל לזה שפאולו פריירה הוא בסך הכל אדם טוב, לאט לאט אתה מביא דברים יותר ויותר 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 רדיקליים שלו, כי הבן אדם הוא היה ממש מטורף, הוא העריץ את מאו צטונג, הרבה אחרי שכבר היה ידוע
כמה מיליוני בני אדם הוא הרג. פאולו פריירה מעריץ פסיכופת מגלומני, רוצח ההמונים הגדול ביותר של כל הזמנים, שהרג והתעלל והשפיל גם את החברים שלו. כל מי שעמד בינו ובין כוח מוחלט, מצא את עצמו מושפל ומת. ונגיד למשל בנימוק בגולה הגסיני מסוכרת, בלי טיפול רפואי למשל. אז זה בענף שפאולו פריירה מעריץ. אבל את זה אתה מגלה רק אחר כך, אז יש פה מהלך שחייב להיות הדרגתי. אתה כל פעם חושפים אותך ליותר רעיונות, עד שאתה כבר שוחה בתוך המושגים האלה, ונופל לתוך הכת הזאת, כי זאת כת. כי הרעיון הזה שלנו, אנחנו בעלי התודעה, ואנחנו ננהל את החברה, ואנחנו לא מנסים לדבר בצורה על בסיס שפה משותפת, אנחנו צריכים לבצע הנדסת תודעה. אתה כבר נשאב לתוך הכת, אתה כבר קשה מאוד לצאת מזה. אבל זהו, כמה זמן אנחנו כבר? מספיק. אז נראה לי שנעצור פה. יש לך עוד זמן לשאלות טיפה? כן, בטח. גם עברנו 20 עמודים בתוך הרבה יותר, אבל זה בסדר גמור. רציתי לשאול... שיתוף מסך המופרע הזה. וואו. איך אני יוצא מזה? אתה יכול לקחת לי את השליטה או משהו? אני לא חושב, שנייה, אני אנסה רגע. כן, סגרתי לך, אבל אתה צריך שוב לפתוח את המצלמה בבקשה. כן, נהדר. א', רציתי לדעת, מתוך הנחה שיש עדיין מטורפים ששולחים את הילדים שלהם לבית הספר, איך אנחנו בכלל מזהים את השפה המניפולטיבית של אותם חולי נפש? אני לא זוכר את כל יש להם טרמינולוגיה שלמה של, לדוגמה, לימודים עם דגש על ה-emotional, איך זה נקרא? יש להם שפה שלמה, אם אתה יכול לתאר לנו אותה בכמה מילים, שנוכל לזהות אותה ולהיזהר ממנה, ודבר אחרון, בעצם לא אחרון, סליחה, עד כמה הם הצליחו לחתור בתוך המערכת, והאם מקבלי ההחלטות במשרד חינוך, מיישרים קו עם העניין הזה. לא שומעים אותך. אז אוקיי, אז מבחינת רמות העמקה, אז פדגוגיה ביקורתית זה יותר הארדקור כזה. מה שאתה מדבר עליו, שעכשיו נכנס לכל מקום, גם לחינוך הדתי, אז נקרא למידה רגשית חברתית, ומקבלי ההחלטות או הפקידים, או שהם אין להם מושג בכלום, ממש ממש בכלום, או שהם מבינים בצורה אינטואיטיבית שזה עוזר לקדם את האג'נדה, נגיד איך שהם יחשבו שזה נגיד פרוגרסיביזם, אז יש את האנשים שמתחברים אינטואיטיבית לסיפור הזה, ואיכשהו זורמים עם זה, ויש כאלה שממש מבינים מה הם עושים. יש כאלה שמכוונים את המהלך, אנשים, חלק מהם יושבים באקדמיה הישראלית הלאומית למדעים, ויודעים שזה מרקסיזם. כלומר, יש שם אנשים בוודאות, לפי הטקסטים, לפי המונחים שהם משתמשים בהם, יש שם אנשים שמכירים, שיודעים מה זה פאולו פריירה. יודעים שפאולו פריירה רוצה מהפכה מתמדת, ויש לו שיטת אינדוקטרינציה, וזה בדיוק מה שהם רוצים לעשות. אז יש לך כמה, אז זה הרמות שיש לנו, כאילו, מהמהפכנים האמיתיים שמבינים שמרקסיזם זה אנטי-רציונלי. זה הרמה הכי עמוקה. זה אנשים כמו אליס ביילי. שמבין, אולי התבלבלתי בין אליס ואליסון, לא משנה,
הם מבינים שזה אנטי רציונלי, יש כאלה שהם חושבים שזה רציונלי איכשהו, אבל יש להם כל כך תפיסה עמומה של רציונליות, שהם בעצם מזדהים עם אני רציונלי, אבל פשוט בלי הרציונליות, ויש כאלה שאין להם מושג. אז יש את כל הרמות האלה, ויש את נגיד, בבית הספר, נגיד, מנהלים או מורים בבית ספר, בשלב הזה, הרבה מהם, כאילו, אין להם שום מושג מה זה הלמידה הרגשית חברתית הזאת. אני חושב שהרוב באמת לא יודעים מה זה, פשוט כי הסבירו להם, מה אמרו להם שזה למידה רגשית חברתית, כל מה שהם חושבים שזה טוב, נגיד סקרנות, אוקיי? מורה חושב שסקרנות זה טוב, כן? אז מי שמוכר לו למידה רגשית חברתית, אומר לו, למידה רגשית חברתית זה סקרנות. אז הוא אומר, יופי, אני בעד סקרנות, נהדר, למידה רגשית חברתית זה הדבר הכי נפלא שיש. אז ככה זה נמכר. אז אפשר להגיד, טוב, נו, אז איזה נזק זה יכול לעשות, אם המושג מתאים את עצמו לתפיסות הקיימות של המורים, אז הכל בסדר, אז מה ששולט פה זה התפיסות הקיימות של המורים. אז זאת טעות, כי ברגע שהתפיסה הזאת, למידה רגשית חברתית, מתקבלת ונכנסת, ויש גם מסמך בכנסת שמראה על הכנסה של למידה רגשית חברתית לתל אביב, והם אומרים ככה, בשלב הראשון, מטמיעים את השפה. אז מורים ומנהלים מתחילים להתרגל לדבר בטרמינולוגיה של למידה רגשית חברתית. זה אומר שאם איזשהו מורה עכשיו, יש לו איזה מיזם של לעודד עבודה בקבוצות. אוקיי? מורה רוצה לעשות עבודה בקבוצות, כי הוא נראה לו שזה רעיון טוב, אז כדי שהמנהל יגיד, וואו, בוא תעשה את זה, אז המורה יגיד, זה למידה רגשית חברתית, כי זה חברתי. אז הלמידה רגשית חברתית הופך פתאום להיות סטנדרט, כדי לקבל תקצוב, כדי לקבל התייחסות, כדי לקבל זה, אתה צריך להגיש שאתה עושה למידה רגשית חברתית, ואז פתאום כולם עושים למידה רגשית חברתית. עכשיו, מה זה אומר גם? זה אומר שעכשיו אפשר להזמין לבית ספר סדנה של מומחים ללמידה רגשית חברתית. ומי יהיו המומחים האלה? בדיוק הרדיקלים שמבינים יותר טוב מה הם עושים. בדיוק הרדיקלים שעברו את הקורס בקנדה עם הנרי ג'רו. הייתי בזה קבוצה עם אקדמיים, פתאום שולחים לי תמונה של הנרי ג'רו. הנרי ג'רו הוא זה שהביא את הפדגוגיה הביקורתית לצפון אמריקה. הוא התאהב בפאולו פריירה, הזמין אותו והפיץ את תורתו. הבאדם הזה שהפיץ את תורתו, הישראל שולחת אקדמיים אליו. אוקיי? הם עכשיו המומחים, סוג האנשים האלה יהיו המומחים ללמידה רגשית חברתית, והם במקום שבו הם נמצאים, הם יעבירו סדנה בתל אביב, הם יעשו דבר אחד, ידברו על דבר אחד, יעברו סדנה ביהודה ושומרון, בבית ספר שם, ידברו, הם מגיעים לשם, יעשו דבר אחר, והם תמיד ייקחו את המקום שבו האנשים נמצאים, ויעלו עוד טיפה. אגב, הנרי ג'רו, אם כבר הזכרנו אותו, הבן אדם הוא אנטישמי חולני, ממש. הוא כתב מאמרים אחרי השביעי לאוקטובר. הדברים שהוא אומר, הוא אומר, מונחים קפיטליסטיים, ישראל נלחמת בעזה כי זה תרבות של חמדנות. כאילו, בן אדם מופרע, אבל מעבר לזה, חוץ מזה שהוא מופרע, הוא גם מתאר, במקרה באותו מאמר שקראתי, האנטישמי, הוא אומר שחשוב שאימרום זה אסטרטגיה. ברגע שהיריב לא יודע להגדיר מה אתה, אז הוא לא יכול לעשות שום דבר. כלומר, אנטי בהירות. כלומר, אנטי בהירות כאסטרטגיה. תמיד אנחנו מרגישים שאנחנו לא מצליחים להבין מה בדיוק אתה אומר. יש את התחושה הזאת, נכון?
כי אתה חושב שאתה לא מבין, ואתה אומר, בוא ננסה להבין. לא, אי אפשר להבין, כי האסטרטגיה היא שלא תוכל להבין, כי אי אפשר להבין, כי זה בסוף מיסטיקה. אוקיי, עכשיו, נגיד ילד מגיע הביתה, ושואלים אותו מה הוא עשה, והוא אמר, למדתי למידה רגשית חברתית, נגיד. או שאתם איכשהו מגלים שיש תוכנית בגפן שמדברת על למידה רגשית חברתית. אז הבעיה היא שאם תגיעו למנהל ותגידו לו, למה אתה מכניס למידה רגשית חברתית? אז הוא יגיד, מה זאת אומרת? זה מפתח סקרנות, ומה אתה רוצה שנתעסק רק בלימודים, מה עם העולם הרגשי, זה מאוד חשוב. ואז אתה תגיד לו, בהנחה שיש לך ילדים בבית ספר, כן? אם אתה תגיד לו, לי יש דרך אגב, כאילו. אז אם תגיד לו, אבל זה מרקסיסטי, אז תגיד, מה? מרקסיזם? מה זה מרקסיזם? מרקסיזם כבר לא קיים, על מה אתה מדבר? ואז מאוד מאוד קשה, מאוד קשה. אתה בתור הורה נמצא באמת בעמדה מאוד בעייתית מול המנהל, כי הוא עבר סדנאות, כי ההשחתה היא מלמעלה. הוא רואה, המנהל יודע שלמידה רגשית חברתית זה בכל מקום, גם במכללות הדתיות. כולם מדברים למידה רגשית חברתית. כל מי שרוצה עכשיו תקצוב, אומר אני למידה רגשית חברתית. הוא היה בסדנאות של למידה רגשית חברתית, והיה דווקא היו נראות לו נחמדות בסך הכל. ואז אתה איזשהו הורה מתחיל להגיד שזה מרקסיזם. אז זה משהו שבאמת בתור הורה, באמת קשה לפצח. אתה נמצא בעמדת נחיתות, כאילו, מי אתה בכלל? מה אתה מדבר בכלל? אתה גם נמצא בעמדת נחיתות במעמד שלך, וגם אתה מדבר על דברים שבכלל רק להתחיל להבין אותם, זה עבודה רצינית. רציתי לומר שהפתרון לזה הוא פשוט, זה חלק ממה שאנחנו מקדמים פה בקבוצות, חינוך ביתי. ואז אנחנו לא חשופים לתועבה הזו. יש לנו פה את מנר ודיאנה שהיא עם קבוצות בנושא. רציתי להזכיר בנוגע לפררה, נראה שהרבה מאוד דברים רעים יצאו מברזיל. יש גם את הפריסט הזה, הלדר פסוע קמרה, או דום הלדר קמרה. כן, עוד מרקסיסט מטורף, כן, וזה נראה שכל הדברים האלה גם איכשהו מגיעים לקלאוס שוואב והפורום הכלכלי העולמי, וכולם מתזמרים את הדברים האלה ביחד, ומקדמים את זה בעצם בהתקפה רבתית על כל תחומי החיים שלנו. זה מדהים לראות את זה. דבר שרציתי לשאול אותך, אני חושב שאתה גם... אני רק אגיד על זה, הפתרון של לעבור לחינוך ביתי כרגע, זה לא פתרון מערכתי לכולם. רוב האנשים, כאילו כלכלית, אין להם את היכולת לעשות את זה. אנחנו בגדול... שימציאו את עצמם מחדש. יש אפשרות לעשות את הדברים האלה כשמשנים סדרי עדיפויות. אנחנו עושים את זה. הפתרון צריך להיות, זה ברמת הפרט, אבל ברמת המדינה צריך לתקן את מלמעלה, כלומר, יש מלמעלה מוסדות ששבורים לגמרי. כן, אבל אתה זוכר, אנחנו אנרכיסטים, אז זה קצת פחות העניין של לסדר את הדברים מלמעלה. מבחינתי לשבור אותם זה גם טוב, כלומר, לא נפסיד שום דבר אם נבטל את האקדמיה הישראלית הלאומית למדעים, ואז נחשוב מה אנחנו מקימים מחדש. כרגע זה עושה אפילו הרעיון של תלושים, אתה יודע, שוברים של מילטון פרידמן, היה יכול לפתור הרבה מאוד מהבעיות האלה. לא, כי הם שולטים גם במנגנון ההכשרה של מורים, בהשתלמויות. הם גם יכולים, יש להם גם כסף, כאילו, יש המון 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 כסף. כלומר, אז יהיה רשתות פרטיות שגם הם ישלטו בהם. אז זה לא, השוק חופשי לא יפתור את הבעיות מבחינה הזאת, כי יש פה בעיות תפיסתיות עמוקות יותר. הבנתי, אתה צודק. מוסדות עמוקות יותר. רציתי לשאול, שוב, זה עם אלה שמכשירים את המורים. הם לא חייבים להיות היחידים שמכשירים מורים. מורים לא חייבים להיות עם מה שנקרא תעודת הכשרה של המדינה. זה חלק נוסף של בעיה.
אבל רציתי אם אתה יכול, אני חושב שאתה גם מכיר את הדוגמה של הלונה פארק עם הילדים, ופשוט אם אתה, אני לא זוכר את הפרטים, אבל אם תוכל להדגים את זה, אז החברים יוכלו להבין את המכניזם המטורלל של זה, אם אתה זוכר את הדוגמה. כן, אגב אני אספר, פעם התראיינתי לעבודה, לאיזושהי קבוצה, לנפטי, דעתי ארגון רפורמי בישראל, בתור מורה למתמטיקה. ואמרו לי, אם אתה יכול לשלב קצת מסרים גם פוליטיים במתמטיקה. אז אמרתי למשל, פלסטיני שותל כך וכך עצים ביום, המתנחלים עוקרים כך וכך עצים ביום, כמה הוא שתל? אמרה לי כן, כן, כזה. אוקיי, אז זה בגדול הגישה של למידה רגשית חברתית. אז מורה הייתה בסדנה שלהם, והם הסבירו להם איך משתמשים בחומר הלימוד כדי לקדם את האג'נדה. אז עכשיו, סביב שאלה שנראית הכי תמימה בעולם, משפחה נוסעת ללונה פארק, הלונה פארק נמצא במרחק 50 קילומטר, הם עברו 30 קילומטר, איזה מרחק נשאר? עכשיו, הגישה של פאולו פריירה ושל הפדגוגיה ביקורתית זה שהלימודים לא רלוונטיים. לא רלוונטיים. כי הדבר היחידי, הכי חשוב, הכי חשוב, כי זה כל מה שצריך להתמקד בו, זה איך לגדל אקטיביסטים שיעזרו לשבור את הכלא, כלומר את החברה. החברה היא כלא. זה מה שצריך לעשות. ולכן צריך להשתמש כל נושא שהוא, כל נושא לימודי שהוא, כבמה לקדם את האינדוקטרינציה הזאת, את ההחלפת תודעה, במונחים של פאולו פריירה, conscientization, עירור מודעות. כי אתם יודעים, לפי מרקס, אם אתה לא מרקסיסט, אז יש לך תודעה כוזבת. אז אוקיי, אז מה עושים? אז שואלים קודם כל את התלמידים, מי היה בלונה פארק? ואז רוב התלמידים מרימים יד, חלק לא מרימים כי הם לא היו בלונה פארק. עדיין. אז שואלים אותם, רגע, למה לא הייתם בלונה פארק? ואז שואלים את הכיתה, רגע, זה הוגן שיש חלק מהילדים היו בלונה פארק וחלק לא, או חלק היו 3 פעמים וחלק רק פעם אחת? אתה מתחיל לדבר על אי שוויון כלכלי. ואתה יכול להגיד, אפשר גם לדבר על, רגע, 50 קילומטר רק בשביל בילוי בלונה פארק. זה הרבה פחמן דו-חמצני, זה תביעת רגל אקולוגית, ואז אתה מנהל דיון על אקולוגיה. או שאתה אומר, אוקיי, עם כמה הורים נסעתם ללונה פארק? אני נסעתי רק עם אמא שלי. משפחות, עכשיו אנחנו מדברים על מגוון של סוגי משפחות. אז זה נקרא generative themes, כלומר, אתה בעצם מנסה להביא נושא לשיחה, שכאילו מי שמביא את הרעיונות, אז זה הילד. ואז אתה יכול להגיד, הילד החליט לדבר על זה שהוא לא היה בלונה פארק. אני פשוט facilitator, כמו שפאולו פריירה היה אומר. אני נותן לידע להיווצר בכיתה. אני לא רק מנחית ידע, אני נאור יותר. אני נותן לילדים לייצר את הידע של הכיתה. לייצר ידע, מה זה לייצר ידע? זה אומר לתת להבין נושאים, שאתה יודע שילד כלשהו יגיד משהו, שתוכל לנתב לשיחה שעוזרת לקדם את הרעיונות האלה, בסופו של דבר, איך להראות את החברה הקיימת כדבר הכי נורא בעולם. זה מה שזה עושה. עשו אגב איזה ניסוי כזה בניגריה, בשיטה הזאת של פריירה, כשבוחרים מילים בלימוד קריאה, לא הולכים לפי המילים שהכי קל להגיד, כמו אבא, אמא, או דברים כאלה,
בודקים את המילים שהכי מעוררות רגשות עזים. למשל, שחיתות. למשל, נפט, כי בניגריה ספציפית יש המון שחיתות שקשורה לנפט. עוני, מוות. ככה לומדים לקרוא. כי אין שום עניין שתלמד לקרוא, יש עניין שתהרהר בכמה החברה איומה ונוראית. אז בניסוי הזה, שעשו חוקרים גרמנים בניגריה, התוצאה הייתה שהתלמידים איבדו כל עניין בלקרוא. הם התחילו לצעוק, שינוי, והתחילו לצעוק על המורים, שהמורים הם חלק מהמערכת וחלק מהבעיה. אוקיי? אז כלומר, השיטה של פריירה הצליחה, היא יצרה אקטיביסטים. לא למדו לקרוא, אבל אקטיביסטים נוצרו. מדהים. שוב, עד כמה הם הצליחו לחדור לתוך מערכת החינוך ברמת קבלת החלטות בגבוה? אז השפה של למידה רגשית חברתית זה בכל מקום, ורמת היישום זה מאוד פרטיקולרי, כלומר, זה כמו חומצה, חומצה נמצאת, ורק תן לזה יותר זמן, זה ימשיך להקל ולהקל. אתה יכול לראות בספר דתי, מין פוסטר, שכתוב שם דברים כמו, לא יודע, לימוד תורה, אבל עזרה לזולת, ופתאום באמצע תקוע SEN באנגלית. זה כאילו נראה מנותק לא קשור. עכשיו ילד רואה את זה, הוא לא יודע מרקס, הוא לא יודע פריירה, הוא לא יודע שום דבר, הוא אומר, אוקיי, זה העניין. אז כן, זה חודר זה חודר כי זה כאילו בכל מקום, זה לא חודר נקודתית, זה לא, הנה עכשיו, כאילו משהו שאתה יכול להצביע עליו, זה מגיע מכל מיני כיוונים, בשפה, בדיבור, אז כן, זה פשוט חודר, וזה בהכרח ימשיך לחדור, כל עוד אין מודעות, ולכן אין התנגדות בכלל לתהליך הזה שקורה. כי הרבה פעמים במתנגדים, מי שמנסה לעצור משהו, הוא כאילו בטראומה, כי מי שמנסה להגיד משהו על איזושהי התקדמות של הרדיקליזם הזה, ישר מתקיפים אותו. מה, אתה נגד שלום? מה, אתה נגד סביבה? מה, אתה נגד הומוסקסואלים? כאילו, אנשים בטראומה מזה. אז הם מאוד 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 זהירים, ולכן הם מנסים, כאילו כהתנגדות, לחפש את הדברים הכי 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 רדיקליים. בוא נחפש את המנהל שתמך בחמאס, אוקיי? אז גם אם תתמקד בזה, ונגיד, הצליחו נגיד במשרד החינוך, העיפו את גרטה טונברג, כל הכבוד. כי גרטה טונברג תמכה בחמאס, העיפו את גרטה טונברג מתוכנית הלימודים, כביכול, עדיין משתמשים בחומרים, אבל לא משנה. אז עשו את זה, אבל בעצם הסרת את הראיות לחדירת הרעל. כשאתה רק מוריד את הדברים שהכי נראים לעין ברור, אתה בעצם משאיר את הדברים העמומים. כשמה שאתה צריך לעשות זה להגיד, שימו לב, גרטה טונברג נכנס, ותשימו לב מה זה מייצג, צריך לקשר בין הזוועות שנראות בעין בלתי מזוינת, לרעיונות היותר אמורפיים. נגיד, למשל, אנחנו יודעים שחמאס זה זוועה, אנחנו יודעים שג'ודית באטלר תומכת בחמאס. בואו נשים לב מה ג'ודית באטלר אומרת. בואו נחסל את הרמה היותר עמומה, נחשוף לבטל את העמימות. לקרוא את המסכה הזאת גם מהדברים היותר עמומים, גם מהדברים שדורשים מאיתנו קצת לקרוא ולהבין באמת מה הם עושים. טוב. כן. אני ממש אשמח שכשאתה כותב איזשהו מאמר, או שאתה רואה דבר מעניין שיכול לחזק את ההבנה שלנו, שתשלח לקבוצה. זה מאוד חשוב לי. ואם יש לך אולי עוד 2 דקות, נראה אם יש שאלות נוספות, או שאתה עייפת. לא, בסדר, אם יש שאלות, תגובות.
משוב, חבר'ה, אני אשמח. מי רוצה לשאול שאלה או לומר תודה? אין לי גם ביקורת, אם היה מורכב מדי או עמום מדי או משהו, אז להגיד, זה חשוב לי גם. זה היה פנטסטי, צבי. תודה. צבי, אני חייב להגיד לך ההרצאה הזו ספציפית עשתה לי המון סדר בכל בכל המידע שנמצא אצלי בראש. אין לך מושג איזה סדר עשית לי בהרצאה הזו, וזה מדהים. פשוט נהניתי, חבל על הזמן. אני אשמח לשמוע אותך עוד הרבה. וואו, תודה. אני גם רוצה להודות, תודה רבה צבי על ההרצאה. שמי דיאנה, יש לי ערוץ חינוך ביתי בפועל, אז הנושא ההרצאה מאוד רלוונטי עבורי. פעם בשבוע אני בעצם עושה איזשהו סרטון ומנסה להסביר מדוע כדאי לבחור בחינוך ביתי ומה הסכנות במערכת החינוך. הרבה מדברת בעצם על איך חינוך מערכתי פוגע בילד, בהתפתחות התקינה שלו, על הגדרת בעצם מסרים סמויים, דברים גם דומים לבעיה שהצגת על לונה פארק, ולפעמים זה פשוט אקסיומות מסוימות, מסרים מסוימים שמוגדרים כאקסיומה, ואז המשך זה באמת משהו שאפשר להוכיח, אבל יש איזשהו מסר כזה שפשוט אף אחד לא מכריח אותו, ואם היו בעצם מפריחים אותו, אז כל הטיעון היה נופל, ויש שם חלקים שהם נכונים, כאשר יש איזשהו בסיס שככה הוא מוגדר, תקבלו אותו ככה, תאמינו שזה ככה פשוט, ובעצם אין פה חשיבה ביקורתית. ועוד משהו נוסף, גם המורים הם למעשה מקבלים הנחיות ממשרד החינוך, איך להעביר מסרים, לפעמים פשוט נותנים להם טקסטים מורכבים שילד לא יכול להבין, ואז מורה צריך להקריא, ואז אחר כך מקריאים שוב, ואז יש דיון, וככה זה למעשה מוגדר לילדים. ונעשה הנדוס התודעה, ויש עוד כל מיני שיטות. רציתי גם להודות לך, גם הקשבתי להרצאה הקודמת שלך, ואפילו השתמשתי בחלק מהדברים בסרטון האחרון שהכנתי, אז תודה רבה. זה מאוד... אם יש לך חומרים אני גם אשמח, אם יש לך כאילו עדויות מהשטח של מה שקורה בפועל, אני אשמח. כל שבוע אני אשמח גם אם תצטרף ותעקוב אחרי הערוץ שלי. אני מנסה לעשות סרטונים קצרים, אבל לפעמים אני פשוט לא מצליחה ומדברת קצת יותר מדי, אז כן, אם יהיה לי משהו מעניין, ומוזמן להצטרף. תודה. תודה לך. חברים, עוד שאלה? אני גם רוצה להגיד תודה רבה צבי. ממש פישטת והסברת בצורה מאוד ברורה. יצא לי לראות את ההרצאות של לינזי, והיה לי מאוד קשה לנסות להסביר אותם לחברים שלי. הדרך שבה עשית את זה פשוט מדהימה. תודה רבה. תודה. טוב חברים, נראה לי שזה הזמן לפתוח את המיקרופונים ולהגיד לו תודה. עבודתך מוערכת מאוד וההנגשה שלך פנטסטית. זה פשוט זכות להקשיב לך. תודה. אני גם באמת אשמח לי ביקורות גם, כי אני רוצה לתכנן קורס, אז בסדר, אם הכל בסדר, אז טוב. הכל בסדר. אז זהו, אז אני אשלח לך את ההקלטה ברגע שהיא תהיה מוכנה, ואני אשמח לארח אותך שוב. יותר מאשמח למעשה. תודה רבה. מאוד חשוב. ההרצאה עם השקופיות הייתה מצוינת, אני חייב לציין. ממש מעולה. תודה. תודה רבה, הרצאה ממש מיוחדת ומועברת בצורה הכי מדהימה שיכולה להיות. תודה. וואו. גם אני אשמח להגיד לך תודה על התכנים שאתה מציג, גם פעם שעבר וגם הפעם. פרסמתי את השיחה הזאת לקבוצות הורים, כדי שגם הם יקשיבו, במיוחד אלה שבחינוך ביתי, כי בסופו של יום הם מחויבים ב5.50% מתוכנית הלימוד של משרד החינוך, והם בסוף היום גם כן הולכים לאותם אתרים, שם מסתכלים מה כן ללמד את ילדיהם, ובלי המודעות של מה הם, כאילו על מה הם מסתכלים, הם עדיין ייקחו את הרעיונות האלה גם בבית ויתנו אותם לילדים. כאילו כל המכבסת מילים הזאת
מכניסים אותה בכל מיני כישורי חיים ומיומנויות לילדים, וזה עובר להורים מעל הראש, אם הם באמת לא רואים את זה. ואני אשמח אם הורים יקשיבו גם להקלטה שתעלה. תודה לך. תודה. כן, אז נתראה בפעם הבאה. תודה רבה צבי, ואנחנו נמשיך בדיון פתוח. נחשוב על הדברים. כן, מוזמן להשתתף בדיון הפתוח אם תרצה כמובן. מה זה אומר דיון פתוח עכשיו? כן, אנחנו ממשיכים אל תוך הלילה ותמיד מדברים על עוד דברים מעניינים. אני מניח שנבשל את מה שנתת לנו, את המתנות האלה. להתראות בינתיים. תודה צבי.